על כלים, והיינו מדברים על רצו ושוב, והיינו מדברים על כל מיני דברים, אבל זה לא שיעור בחסידות, אז אנחנו לא נדבר על כל מה שאמרתי עכשיו. אז אנחנו נדבר על משהו אחר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה דברו. גם על זה נדבר כמובן, אבל אנחנו נדבר על העובדה שפרשת, לא על העובדה, אלא ננסה להתבונן בפרשת עבד עברי, שהיא המצווה הראשונה של קובץ פרשת משפטים. אמר, אפשר להתלבט האם הניסוח הזה הוא לגמרי מדויק, שהרי כשמשה ניגש אל הערפל, הדבר הראשון שנאמר לו, זה לא תעשו ניתי אלוהי חסד ואלוהי זהב, בסוף הפרשה הקודמת, והציווי לבנות מזבח אבנים ולא לבנות אותן גזית וכו', אבל נראה שהפסוקים הללו, כמו שחזל באמת שייכו אותם לפרשה הקודמת, הם סוג של נספח, של פועל יוצא של מעמד הר סיני, של מעמד עשרת הדברים, אבל בעצם הקובץ שמתחיל את המערכת של החוקים והמשפטים שאותם צריך להביא משה לעם ישראל, מתחיל בפרשת משפטים, וגם הכותרת מעידה על כך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר למשה בתחילת פרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כלומר, ברור שכאן מתחיל הקובץ, אתגר מאוד גדול לנסות ללמוד אותו ולראות מה הסדר בו, אבל אנחנו עכשיו רק נתבונן במצווה הראשונה. ראשית, צריך לשאול למה התורה פותחת את קובץ דיני הנזיקין שבין אדם לחברו, כן, שהוא מגיע באופן יותר מפורט אחר כך, מדוע היא פותחת בדין עבד עברי? למה דווקא פותחת בדין עבד עברי? שהרי אם אנחנו מדלגים על שתי הפרשיות הראשונות, דין עבד עברי ועמה עברייה, וכי ימכור איש את ביתו לעמה, אז המצווה הראשונה שיש אחר כך זה מכה איש ומת, מות יומת. ואשר לא צדם אלוהים לידו, ואחר כך וכי יזיד על ישראל להרגו בעורמה, ואחר כך מכה אביו ואמו. כלומר, באמת, כאן ראוי להתחיל. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על דיני נזיקין, בואו נתחיל בדבר הכי חמור שאדם יכול לעשות. מהו הנזק הכי גדול שאדם יכול לגרום לרעהו? להרוג אותו. ולכן, העובדה שמתחילים במכה איש אביו ומת, מכה איש ומת, מות יומת, זה מובן. אבל לפני כן יש את עבד עברי, אני אגיד יותר מזה. יש פרשנים שרוצים לומר שפרשת משפטים תואמת לעשרת הדיברות. כלומר, היא עובדת לפי הסדר של עשרת הדיברות, ובעצם מרחיבה אותן, את עשרת הדיברות שנאמרו עכשיו בפרשת משפטים, לפרטי פרטים. בעשרת הדיברות נאמרו העקרונות, פרשת משפטים זה כבר היישום היותר מפורט. זה מצליח די, או די מצליח, ליתר דיוק, זאת אומרת, זה לא ב-100%, תמיד יש בעיה שלוקחים איזה מין מבנה מאוד נוקשה ומנסים להלביש אותו, שיש חריגים לכאן ולכאן, אבל בגדול זה עובד. אבל איפה זה מתחיל? זאת אומרת, מכה איש אביו, מכה איש ומת, מות יומת, איפה זה מתחיל בעשרת הדיברות? לא תרצח, נכון? זאת אומרת, לא תרצח, זה מתחיל את ה... חמש דיברות של הבן אדם לחברו, ובגיוני, כי פרשת משפטים, לפחות בחלקה הראשון, עוסקת בנזיקין בין אדם לחברו. אז לכן הגיוני שיתחיל בלא תרצח. ואז ממילא השאלה שנשאלת, אז מה זה עבד עברי? אז יש הצעה מעניינת של הרמב"ן. הרמב"ן אומר למה עבד עברי זו הפרשייה הראשונה, שהרי עבד עברי, הדין העיקרי שבו זה שש שנים יעבוד ובשנה השביעית יצא לחופשי חינם, נכון? וזה מזכיר מהצד הימני של הדיברות, את איזה דיברה, שש שנים ובשביעית, שבת, נכון? אז זה לכאורה הצעה שבעצם יש איזה ייצוג של הלוחות הראשונים במצוות עבד עברי, שש שנים ובשביעית יצא. זו אפשרות אחת, אני אתייחס אליה, אבל יש אפשרות נוספת, שהיא גם עולה מעט בפרשנים, אבל דווקא באופן יותר מאוחר זה כן מופיע, וזה שאם כבר היינו משייכים את עבד עברי לדיברות הראשונות, למה הייתם משייכים אותו? מה אתם אומרים? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. זאת אומרת, יש אולי משהו שאומר שהמצוות עבד עברי, ותכף אנחנו נרחיב בזה, מצוות עבד עברי, יכול להיות שהיא מתכתבת עם האמירה שאומרת, תכף אני אגיד לך מה היחס שלי כלפי העבדות, אומרת התורה, ולמה אני פותחת בזה?
כי המהות שלכם זה שאתם יצאתם מבית עבדים, והפכתם להיות העבדים שלי. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מבית עבדים, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, ואולי גם לא יהיה לך אדון אחר על פניי, נגיע לזה בהמשך. אז יכול להיות שבאמת הפתיחה הזאת היא מתכתבת עם הדבר הזה, בהמשך ננסה לומר יותר על הדבר הזה. השאלה הגדולה שנשאלת, ונכתבו על זה הרבה הרבה מאמרים ופירושים, מה היחסה של התורה כלפי מוסד העבדות? אנחנו יודעים שמוסד העבדות, בוודאי בתקופה של מתן תורה ולפניה, כן, מה שמכונה במסופוטמיה, כלומר בתקופה של האבות ולפני האבות וגם אחרי, אנחנו יודעים שמוסד העבדות היה מוסד מאוד מאוד רציני, משמעותי, מה לנו כי מצרים, זאת אומרת עם ישראל יוצא ממצרים לפני רגע, ולכאורה זה פשיטה שעם שלם יכול להיות משועבד כעבדים, זה מקובל, כן, זה דבר שהוא טריוויאלי, והתורה בעצם מתייחסת למוסד הזה שנקרא מוסד העבדות, ואני רוצה לנסות להראות איך התורה מתייחסת למוסד העבדות, וכדי לראות את זה אנחנו צריכים לבחון ב-20 דקות, בעזרת השם, אנחנו צריכים לבחון את ההופעות השונות של התורה, של מצוות העבדות או של היחס לעבדות בתורה. ובעצם יש שלושה מוקדים שאותם אנחנו צריכים לבחון, אחד לאור השני. המוקד הראשון הוא פה, המוקד השני הוא בפרשת בהר, בסדר? שם אנחנו פוגשים בהקשר של היובל את דיני עבד עברי, נתייחס לשם. והמוקד השלישי הוא בספר דברים בפרשת ראה, ושם אנחנו גם פוגשים את דין עבד עברי. אלה שלושת המוקדים, ונצטרך להשוות ביניהם. הדבר הכי טוב היה זה לחלק לכולכם טבלה שיש לי פה, אז אתם תצטרכו להחזיק בראש את הטבלה הזאת. האמת היא שהיה אפשר בלכאורה לצלם ולתת לכם, אבל בסדר, בעזרת השם פעם הבאה. אבל אנחנו ננסה, תחזיקו בראש, אני אנסה לפרוט בפניכם, גם בגלל שהשיעור קצר, את ההבדלים ואת הדמיון, ומתוך כך לנסות להבין. אז הדבר הראשון שצריך לומר, עוד משפט הקדמה, לפני שאני אמשיך הלאה, זה שדין עבד עברי מתחיל בכי תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ובשביעית יצא לחופשי חינם, מה הכוונה? איזה שנה שביעית? מה? נראה מהפשט, אומר עמיתי, שהשביעית מיום יום הקניה, זאת אומרת, 6 שנים, נקרא לזה 6 שנים סובייקטיביות של כל עבד. זאת אומרת, זו ספירה שעבד מתחיל לעבוד, הוא סופר לו 6 שנים ובשביעית הוא יוצא. איזה אפשרות שנייה יש? שמה זה ובשביעית? שמיטה, נכון? ואז מה זה אומר? זה אומר שהעבד יוצא תמיד בשנת השמיטה, לא משנה מתי הוא התחיל. יכול להיות שהוא יוצא אחרי 2 כי הגיע שנת שמיטה, יכול להיות שהוא יוצא אחרי 6 שנים כי הגיע שנת שמיטה. בסדר? אבל בכל מקרה, אלו הן שתי אפשרויות. לכאורה בוודאי צודק עמיתי שנראה מהפשט, וכך גם הולכים רוב הפרשנים, שמדובר על 6 שנים באופן סובייקטיבי, כן? שלו, רק הבכור שור מפרש כך שאולי אפשר לפרש על פי הפשט שמדובר בדבר הזה. צריך לומר שלכאורה מה הסיבה שאולי בכל זאת אפשר לדבר על על שביעית במובן של שמיטה? זה לא נפסק ככלה לך, כן? ברור לכולם שכשאנחנו מדברים על דיני עבד עברי בסופו של דבר, אנחנו מדברים על 6 שנים שהוא עובד ובשביעית שלו הוא יוצא לחופשי. שונה מהיובל שעוד מעט נראה אותו, אבל מה אבא אמינה להגיד שהשמיטה, הכוונה לשמיטה אובייקטיבית? כמו שמיטה של חובות, נכון? זאת אומרת, כמו שהחובות נשמטים, השנה השביעית שומטת, נכון? או כמו שנראה בהמשך, כמו היובל, שהעבדים משתחררים. אז אפשר להגיד, שנה שביעית, זאת אומרת, יש מודל של 6 שנים, יש מודל של, גם, בוא נגיד ככה, 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, וביום השביעי שבת להשם אלוקיך. האם הכוונה ל6 ימים סובייקטיביים? זאת אומרת, אם נגיד אני התחלתי לעבוד ביום שלישי, אז אני יכול, כל אחד יכול לבחור לעצמו את 6 הימים שהוא עובד ואז לעשות שבת? לא, זה אובייקטיבי, נכון? השבת היא אובייקטיבית. אותו דבר, 6 שנים,
תעבוד, ובשביעי תשמוט, מה הכוונה? אובייקטיבי. לכן יש מקום להבין שגם שש שנים של עבד זה אובייקטיבי. אני רוצה להגיד שהשאלה הזאת, שכמובן לא נפסקה כך להלכה, וגם אני אומר, גם מן הפשט עולה שהכוונה באמת, כמו שעמיתי אמר, שפה זה דווקא סובייקטיבי, זאת אומרת, זה באמת שש שנים לעבד, אבל אני רוצה לומר שצריך להבין מה הסברה לומר כך ומה הסברה לומר כך. אם אנחנו מדברים על שש שנים, אני כבר אומר איזה משפט פתיחה, אם אנחנו מדברים על שש שנים סובייקטיבי, אז מה המשמעות של היציאה בשביעית? מה המשמעות של היציאה בשביעית? בשנה השביעית לשש שנות עבודתו, מה המשמעות? יפה, אומר יצחק, סוציאליסטי, סוציאלי. בסדר? למה סוציאלי? כי הוא עבד שש שנים, תן לו אחרי שש שנים לנוח, נכון? כמו אגב, יש דבר כזה, נכון, שנקרא שבתון, נכון? למורים, שבתון, שש שנים עובדים, ואז עכשיו זה לא אובייקטיבי, זה לא שש שנה שהיא מוגדרת לכל המורים בעולם שבתון. זאת אומרת, כי יש פה, זה חלק מהתנאים הסוציאליים. אז ממילא, אם אנחנו מדברים על שש שנים ושביעית במובן הסוציאלי, יש מקום יותר לומר שזה באמת סובייקטיבי. זה הגדרה של תנאי עבודה, שש שנים הוא עובד ואז בשביעית שחרר אותו. לעומת זאת, אם אנחנו אומרים שהכוונה לשמיטה, אז מה אנחנו אומרים? מה הסברה פה? מה אתם אומרים? מה הסברה? מה? משהו כללי, קודם כל אתם אומרים, משהו כללי יותר, שהעולם, משהו שקשור, מתן נושא עם היד ככה, אני מניח שהתכוונת לריבונו של עולם, לשם יתברך, נכון? כל פעם תדעו שמתן מרים את היד, זה אומר שהוא רוצה להגיד, השם יתברך. אז מתן אומר, השם יתברך, זאת אומרת, שביעית, אם זה קשור למשהו אובייקטיבי, זה שהקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו, בשנה הזאת קורה משהו שקשור אליי, תשחררו את העבדים, בסדר? השאלה הזאת עולה כבר פה, ומתוך המקום הזה עכשיו אני רוצה להתבונן בדיני עבד ובהשוואה שלהם למקומות השונים. אז אנחנו נעשה השוואה מהירה, אתם יכולים להחזיק בשני המקומות, אצלנו קודם כל נתחיל בשמות כף א', אצלנו, ואחר כך נראה בדברים תתוו. אז נקרא אצלנו, ואלה המשפטים שתחסים לפניהם. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא ויצאה אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים ובנות, האישה וילדיה תהיה לאדוניה והוא יצא וגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי, והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת, או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. מהר, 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 תחזיקו ביד אחת פה, ומהר, מהר, תדלגו לדברים תתוו. לדברים תתוו, שם אנחנו קוראים כך, דברים תתוו פסוק י' ב', כי אם אחר לך, אחיך העברי, או העברייה, ועבדך שש שנים, ובשנה השביעית תשלחנו חופשי מאמך, וכי תשלחנו חופשי מאמך, לא תשלחנו ריקם, הענק תעניק לו מצונך ומגאונך ומעיקבך ומעיקבך, אשר ברכך אדוני אלוהיך תיתן לו. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויבדך אדוני אלוהיך, על כן אנוכי מצווך את הדבר הזה היום. והיה כי אומר אליך, לא אצא מעמך, כי אהבך ואת ביתך, כי טוב לו עמך. ולקחת את המרצע, ונתת באוזנו ובדלת, והיה לך עבד עולם, ואף לעמתך תעשה כן. לא יקשה בעיניך בשלחך אותו חופשי מעמך, כי משנה שכר שכיר עבדך שש שנים, וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. טוב, נתחיל בהשוואות. אז אני אגיד אותם במהירות, בסדר? פשוט בגלל קוצר זמן אחרת הייתי נותן לכם, אבל אני אגיד אותם במהירות. בשמות כתוב, כי תקנה, בדברים כתוב, כי ימכר לך, הבדל גדול. בשמות כתוב, עבד עברי, בדברים כתוב, אחיך העברי, כן? בשמות יש רק עבד עברי מול העברייה, שיש גם בדברים. בשמות כתוב, עכשיו אני מדבר על סדרה של הבדלים שכולם קשורים לאותו דבר, בשמות כתוב, שש שנים יעבוד, בעוד שבדברים כתוב, ועבדך. זאת אומרת, יעבוד זה בלי קשר לתיאור של האדון. כאן כתוב, כאן התורה כאילו מדברת בדברים, לא כאילו, היא מדברת אל האדון, ועבדך. היא מדברת אל האדון בגוף שני, לא ששנים יעבוד, אלא ועבדך. כן?
יצא לחופשי חינם בשמות מול תשלחנו חופשי מאימך. בסדר? הבדל גדול. בשמות זה הוא יוצא לחופשי חינם, נכון? הוא יוצא לחופשי חינם, לעומת בדברים תשלחנו. נו, תגידו לי נגיד נפקמינה הלכתית שיכולה להיגזר מההבדל בין ניסוח יצא לחופשי לבין תשלחנו, זה לא רק ספרותי. יכול גם, אפשר להפוך את זה, לא חייבים, אבל אפשר להפוך את זה גם לפרקטיקה הלכתית. מה ההבדל בין להגיד יצא לחופשי לבין תשלחנו? או מאליו, אם צריך לעשות מעשה. אולי לפי ספר דברים, אם אתה לא משלח אותו, הוא לא יוצא. אולי רק בשמות הוא יוצא, כי הוא יוצא מעצמו, יצא לחופשי חינם. כן? הפקעת הדמלקה, אולי עוד מעט נראה את זה בהקשר של דברים. מול תשלחנו, הלאה. דין בגפו מופיע רק בשמות. דין הענקה. הדין הענקה מופיע רק בדברים. נכון? אין בשמות דין הענקה. בדברים יש, נכון? דין הענקה זה מה שנקרא מענק שחרור, נכון? מזה הצבא למד שנותנים לחייל שיוצא מהצבא מענק שחרור, הוא למד את זה מדברים תתוו, נכון? אמנם צריך להניח שבמילה החייל הוא עבד, אבל יכול להיות, אבל בכל מקרה מענק שחרור מופיע רק בדברים. הלאה, שימו לב, עוד פעם זה חוזר על עצמו להבדלים, האופן שבו מתואר דין עבד נרצע. בשמות כתוב, אם אמור יאמר העבד, שוב, מדברים עליו בגוף שלישי, מול התורה בספר דברים מדברת אל האדון, כי יאמר אליך, לא אם אמור יאמר סתם באופן אובייקטיבי, אלא כי יאמר אליך. גם ההמשך, בשמות, אהבתי את אדוני, מול, בדברים, לא אצא מעמך. ההבדל בין להגיד באופן, כלומר, לכאורה, למי העבד מדבר בשמות? אהבתי את אדוני. להשם, לבית דין, נכון? תכף אנחנו נראה את זה מההבדלים הבאים. לעומת זאת, לכאורה, למי הוא אומר את זה בספר דברים? לאדון. כן? לא אצא מעמך, כי אהבך, כי טוב לו עמך. הלאה, הבדלים נוספים, והגישו אדוניו, יש הגשה אל האלוהים בשמות, מול, ולקחת את המרצע. נכון? אל האלוהים והגישו אל הדלת בשמות מול ונתת באוזנו ובדלת. זאת אומרת, באמת בדברים, אין את האקט הזה של עמידה בפני בית דין. זה נשמע שזה איזה משהו שנסגר בין האדון לבין עבדו. ובשמות יש שם משהו יותר מוסדי. זאת אומרת, הולך לזה סוג של בית דין והגישו אל האלוהים. השאלה אם אלוהים זה בית דין, אם אלוהים זה המזוזה, כן? ושם השם. הלאה. ועבדו לעולם כתוב מול בדברים, והיה לך עבד עולם. בסדר? והיה לך, ושוב, בשמות מדברים על האדון בגוף שלישי ועבדו לעולם, בעוד שבדברים התורה מדברת אל האדון, והיה לך עבד עולם. בסדר? לא רק עבדו, אלא והיה לך עבד עולם. ותוספת שיש בדברים, שתי תוספות שיש בדברים שאין בשמות, לא יקשה בעניך, בשלחך, אותו חופשי מעמך, כי משנה שכר שכיר עבדך. הביטוי הזה לא מופיע בשמות, מופיע בדברים, כי משנה שכר שכיר. מה זה כי משנה שכר שכיר? מה המשמעות של הביטוי הזה, משנה שכר שכיר? כנראה בזמן התורה, ואפשר להוכיח את זה מאוד מקומות בתורה, ששנות שכיר, אדם שהפך להיות עובד אצל מישהו, הוא עבדו, כן, כשכיר. תקופת עבודה היא לשלוש שנים, חותמים חוזה לשלוש שנים. אז משנה שכר שכיר זה להגיד, שכר שכיר כפול שניים, משנה זה כפול. זאת אומרת, שש שנים הוא עובד אותך, אל נשתמש בלשון של החבר'ה, אל תתבאס מזה שאתה משלח אותו אחרי שש שנים. למה? כי עוד הרווחת עליו כפול. הוא היה שכיר שלך, ואתה קיבלת אותו פעמיים, משנה שכר שכיר, פעמיים שלוש שנים. אז בוודאי שאתה לא צריך להתבאס. עובד רגיל היה עובד אצלך שלוש שנים, הוא עבד אצלך כפול. משנה שכר שכיר, ולכן לא יקשה בעיניך בשלחך אותו חופשי מעמך. והדבר האחרון שמופיע בדברים, לא תרדה בו בפרך ויראת מאלוהיך. שזה מופיע בדברים, לא מופיע בשמות. האם מישהו רוצה לאור כל ההבדלים האלה, להציע איזו מחשבה ראשונה על ההבדל בין היחס של התורה לעבד בשמות לבין היחס של התורה לעבד בדברים? מישהו רוצה להציע הצעה? פשוט רוצה להרוויח קצת כמה שלוקים לקפה, אז כן. אולי
בסדר, מה שמך? ינון אומר, ינון מציע שאולי באמת אנחנו חווים בשמות יותר את כפיפותו של העבד לאדון, לעומת בדברים, כנראה אתה אומר את זה בגלל הזכויות ששם וכו', אנחנו פוגשים יותר את העבד עם זכויות עצמאיות יותר, נכון? משהו מהסוג הזה. אני חושב שאתה קורא נכון את המנגינה, כן? אני אנסה לתת למילים אחרות, אבל נדמה לי שאתה קורא נכון למנגינה. נדמה שבספר שמות, התורה מקבלת, מאמצת ברמה מסוימת, את מוסד העבדות כמוסד עבדות. והיא אומרת, עכשיו תשמע, יש דבר כזה, אוקיי, יש עבדות בעולם, השם יתברך אומר, אני מקבל את זה שיש מוסד עבדות. אלא מה? בוא עכשיו נעניק למוסד הזה את התנאים הסוציאליים הטובים ביותר, או הראויים ביותר, שלא מתחוללים במקומות אחרים בעולם באותה תקופה, כן? ברור שהתורה בהשוואה לחוקים אחרים, חוקי חמורבי ואחרים, אין ספק שהתורה מציבה סטנדרט גבוה לאין ארוך, אם תרצו בסוף, אם נספיק אני אגיד כמה מילים על זה, בהשוואה, למה שמוצג בחוקים באותה התקופה, אבל עדיין התורה מאמצת את מוסד העבדות, כן? איך היא מאמצת את מוסד העבדות? איך רואים את זה שבשמות לעומת, רגע, לפני כן נגיד, לעומת זאת נראה שבספר דברים, התורה לא מאמצת, לא מקבלת את המוסד הזה כמוסד עבדות. והיא מבקשת בכוח לקרוא למוסד הזה משהו אחר, ובמילה גם להתייחס אליו באופן אחר. מהי נקודת המבט בספר דברים? לדעתי, בספר דברים, נקודת המבט היא לא, ואחר כך נוסיף לה גם את ספר ויקרא, היא לא סוציאלית, אלא היא סולידרית. כלומר, היא אחווה. היא מתארת אחווה בין אחים. הוא אחיך. הוא אחיך, אז אתה לא יכול להתייחס אליו כעבד. זאת אומרת, מוסד העבדות בספר דברים כמוסד עבדות נשלל, בגלל שמדובר באח שלך, ולכן הוא מתואר בספר דברים לא כמוסד עבדות, אלא כמה, כמו שאמרתי מקודם, כמה? כמשנה שכר שכיר. עובד כפול שתיים. בסדר, אז יש עובדים שעובדים 3 שנים, יש עובדים שעובדים 6 שנים, אבל הוא לא עבד. איך זה בא לידי ביטוי? אני חושב שכל ההבדלים, א', בשמות בואו נעבור קצת על ההבדלים האלה, כדי לחדד, כדי לראות איך התזה שהצעתי עולה מתוך ההבדלים. א', כבר מהראשית, ההבדל בין כי תקנה לבין כי ימכר לך. יש לזה גם אולי נפקמינות הלכתיות, אבל אני רוצה לדבר קודם כל על המנגינה. כי תקנה, מה זה אומר? זה אומר שזה מוסד לגיטימי. זאת אומרת, אתה יש לך כסף, אתה הולך לשוק, קונה עבד, מצוין. בסדר גמור, לגיטימי, מוסד לגיטימי. יש לך כסף, זכותך לעשות את הדבר הזה. לעומת זאת, בספר דברים זה מתואר כי ימכר לך. זאת אומרת, מה זאת אומרת? זאת אומרת, כמעט הייתי אומר הפוך. הייתי אומר שבספר דברים, המוסד הזה מתואר כמוסד הצלה לאחיך העברי, שנקלע לחובות כספיים שהוא איננו יכול לשלם אותם, ולכן הוא נמכר למישהו כדי להצליח להתגבר על הקושי הכלכלי. אתה עושה איתו במובן מסוים, אני אומר, במרכאות חסד, בזה שאתה מקבל אותו. יש הבדל בין להגיד איזה משהו מנוכר כזה, כי תקנה עבד עברי, אתה יכול לקנות רכוש, מותר לך לקנות אוטו, מותר לך, לבין להגיד כי ימכר. 2, כמובן, מההמשך, אחיך. בסדר? זה מיד עולה. בספר דברים, זה אחיך, זה לא כי תקנה עבד עברי, כמו שמופיע בשמות. בדברים זה כי ימכר אחיך. זאת אומרת, זה אח שלך. בסדר? זה מנגינה אחרת לגמרי. הלאה, המילה הבאה, אימך. וכי ימוך אחיך, אימך. זאת אומרת, גם המילה הזאת. זאת אומרת, זו אחווה, זאת סולידריות. הוא אח שלך. אתה לא יכול להתייחס אליו כרכוש, כעבד. בסדר? אז זה הדבר הראשון. הדבר הנוסף, בואו נראה עוד. כל מה שמתואר כל הזמן בפנייה בגוף שני אל האדון. ואת התורה פונה לאדון. היא לא באה להסדיר את מוסד העבדות. היא פונה אל ליבו של האדון שעכשיו קיבל עבד ואומרת לו, אומרת לו כמו שאמרנו, ועבדך, הוא עובד אותך. כן, זאת אומרת, על הלשון הזאת, כן, הלשון הזאת, וממילא גם זה מוטל עליך, כן?
תשלחנו חופשי מעמך, הביטוי מעמך, בשמות, זה בשביעית יצא. זאת אומרת, למה בשביעית יצא? כי הסדרנו את חוקי העבודה ביחס למוסד העבדות. אבל בדברים התורה פונה אל ליבו של האדון ואומרת לו, אתה לא יכול להתייחס אליו כעבד, אתה צריך להתייחס אליו כמישהו שנקלע למצוקה ואתה מסכים לתת לו עבודה אצלך. זה ככה אתה צריך להתבונן בזה. ולכן אתה משלח אותו, הוא לא יוצא לחופשי. ולכן גם אתה תיתן לו מענק שמופיע בספר דברים ולא מופיע בספר שמות. כי המענק עצמו יש בו בעיקר, אולי הייתי אומר שני דברים, אפשר לבחור ביניהם. אחד, יכול להיות שיש בו סוג של פיצוי, להגיד, אני מצטער, אני מצד אחד עזרתי לך, מצד שני, כן עבדת אצלי, אני מרגיש צורך לתת לך מתנה, כן? זה מבטא איך אתה מתייחס אליו, איך, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כן? זאת אומרת, יש אנשים שיש להם מנקה אצלם בבית, שמשלמים להם, הכל בסדר, זה עבודה, אתה מפרנס אותו, הוא שמח בזה, אתה שמח בזה, הכל בסדר, כן? אבל איך אתה מתייחס אליו? והאם בסוף, כשהוא מסיים או כשהיא מסיימת את העבודה בסוף היום, אתה אומר לה, וואי, תשמי, יש לי איזה ספר שנראה לי שיכול לעניין אותך. אתה נותן לה ספר. עכשיו, כשהיא מקבלת את הספר הזה, מה היא מרגישה באותו רגע? שהיא לא הייתה פה עבד. שהיא לא הייתה, שיש מערכת יחסים. כן, הנה, הוא נותן לי מתנה. המתנה היא משקפת מערכת יחסים של אחווה. וגם אפשר להוסיף שהיא גם מאפשרת אולי לעבד עכשיו איזו נקודת פתיחה יותר טובה שהוא יוצא מהעבדות הזאת, מהשש שנים, להצליח יותר, כי יש לו איזה סכום שיכול להתחיל איתו את החיים. זה מופיע בדברים ולא בשמות. למה? כי בשמות צריך לדאוג לתנאים הסוציאליים הבסיסיים. בדברים נדרשת אחווה, כן? גם האופן שבו מתוארת, עוד שנייה, יצחק, גם האופן שבו מתואר דין עבד נרצע. בשמות דין עבד נרצע מתואר כפרוצדורה משפטית. זאת אומרת, בעיקרון קבענו פרוצדורה משפטית שש שנים התפקיד של המדינה להשגיח שאף אחד לא מתעמר בעבדו או בעובד שלו, יש תנאים, יש ארגון, יש הסתדרות המורים, יש זה, והתפקיד של דין רצייה והגישו אל האלוהים, לא משנה אם זה בית דין או שזה המזוזה, זה להגיד, אם אתה רוצה לחרוג מהפרוצדורה, אז אתה צריך לקבל אישור עליה רשמי, שבאמת זה לא התאמרות שלך בעבד, אלא שהעבד רוצה לעשות את זה. זאת אומרת, יש ביניכם הסכמה שהעבד רוצה להמשיך, לעבוד יותר, הכל בסדר. בדברים, זה עוד פעם מתואר כמערכת יחסים בין האדון לבין העבד. זאת אומרת, הוא פונה אל העבד והוא אומר, לא אצא מעמך. כלומר, הוא אומר, תשמע, אדוני, פיתחנו מערכת יחסים בינינו. טוב לי אצלך, אני נהנה לעבוד אצלך, אני אוהב את הילדים שלך, אני אוהב את אשתך, אני אוהב את הבית, אני אוהב את השיחות שיש בינינו. ככה זה מתואר בספר דברים. אז הוא משאיר אותו אצלו. זו שפה אחרת, זאת מנגינה אחרת. וכנ"ל גם שני הדברים האחרונים. זאת אומרת, לא יקשה בעיניך בשלחך אותו, כבר אמרנו. ברור למה זה מופיע בספר דברים. לא יקשה בעיניך, כי אם אתה חווה אותו כעבד, כרכוש שלך, כן? אז ברור למה קשה לשלח אותו. ברור למה קשה לשלח אותו, זאת אומרת, קשה לשלח אותו, כי יש לי רכוש ואני צריך עכשיו להיפרד בגלל איזה חוק אלוקי, אני צריך להיפרד מהרכוש הזה שלי. למה? איזו סיבה? אני קניתי אותו, עבד, הוא שלי. למה? קשה. אבל בספר דברים, לא יקשה בעיניך לשלח אותו, למה? כי אתה צריך להבין, אתה לא תופס אותו, אם קשה בעיניך לשלח אותו, סימן שלא הבנת מה הוא עשה אצלך, הוא לא היה עבד שלך, הוא היה שכיר שלך, אמנם משנה שכר שכיר, אבל הוא היה שכיר שלך, ולכן לא יקשה בעיניך לשלח אותו, אין קושי. וכמובן, לא תרדה בו בפרך שמופיע בספר דברים, ברור למה הוא מופיע שם. מה זה לא תרדה בו בפרך? אתה לא מתייחס אליו כעבד. אתה לא מתייחס אליו כעבד. אז אם כן, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים, ועכשיו אני אתן ליצחק להעיר, ואז אנחנו עוברים להופעה השלישית לבהר. מה אנחנו רואים? בין שמות לבין דברים. אנחנו רואים שבשמות, בעצם, מוסד העבדות מתקבל על ידי התורה, אבל עם סיוגים סוציאליים, אחד, העובדה שהוא משתחרר בשביעית והוא לא נשאר שם לתמיד, כן? שתיים, שאם הוא כן רוצה להישאר, הוא נשאר רק אם הוא כן רוצה להישאר,
רק אם הוא, כן? זה, אני רוצה להגיד משהו על, על הדבר, טוב, תכף אנחנו נגיד משהו על דין עבד נרצע, אבל זה הדבר השני, יש סיוגים. לעומת זאת, בספר דברים נראה שהתורה, כאילו, את, את המציאות של מישהו שעובד אצלי שש שנים, היא ממשיכה להתקיים, אבל היא צובעת אותו, את המציאות הזאת היא צובעת אותה במנגינה אחרת לגמרי, לא במנגינה של עבדות, אלא במנגינה שזה באמת יותר דומה היום למה שמתחולל היום, שכר שכיר, אדם עובד אצל מישהו, הוא שכיר שלו, הוא לא עבד שלו. בסדר? זאת המנגינה שעולה מספר דברים, ועל מה היא נשענת? אני רוצה להדגיש, כי אחר כך נראה שבבאר זה שונה. היא נשענת על אחווה, אחיך, הוא אח שלך. ולכן אתה לא יכול להתייחס אליו כעבד, אלא רק כמשנה שכר שכיר. כי הוא אח שלך. בסדר? זה ההבדל בין שמות לבין דברים, יצחק. לא, הוא משערה, אולי סתם להבין נכון, בעצם בדברים כאילו מוצגת ההתייחסות האידיאלית יותר לעבד. תכף נדבר על אידיאלית, לא אידיאלית, אבל אני חושב שכן. אני חושב שכן, אבל תכף... אז שנייה, אז תכף נדבר על זה, בסדר? תכף ידעתי לאיזה מלכוד אתה רוצה להכניס אותי, ונכנסתי בלב חפץ, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך כשנראה גם את בהר. בסדר? עכשיו אנחנו עוברים מהר למקום השלישי. בואו נלך פרשת בהר, בסדר? אנחנו הולכים לשמות לויקרא כ"ה, ושם בויקרא כ"ה אנחנו קוראים כך, במסגרת התיאור, למה זה מופיע דווקא שם? כי בגלל שנת היובל, זה במסגרת תיאור שנת היובל, אנחנו יודעים שבשנת היובל יש גם אחד מדיני שנת היובל, זה שילוח העבדים לחופשי, נכון? הוקראתם דרור. ולכן יש התייחסות שם ספציפית לדיני עבד עברי, פתאום גם בפרשת בהר. ואנחנו קוראים כך בפסוק למתת. וכי ימוך אחיך עמך ונמכר לך, לא תעבוד בו עבודת עבד. כשכיר, כתושב, יהיה עמך. עד שנת היובל יעבוד עמך. ויצא מעמך הוא ובניו עמו, ושב אל משפחתו, ואל אחוזת אבותיו ישוב. כי עבדי הם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. לא, סליחה, לא ימכרו ממכרת עבד. לא תרדה בו בפרך, ויראת מאלוהיך, ועבדך ועבדך ועמתך אשר יהיו לך מעת הגויים, שמעין תקנו עבד ועמה וכו', זהו, עד כאן. כן. ובסוף צריך להגיד, בהם תעבודו ואחיכם בני ישראל איש באחיו לא תרדה בו בפרך. טוב, מה ההבדלים? עוד פעם, נציין את כל ההבדלים ביחס לויקרא. א', גם פה זה כי תקנה מול כי ימכר. נכון? ופה בויקרא כתוב כי ימוך. ימוך אחיך, נכון? שזה עוד יותר קיצוני. לא תעבוד בו עבודת עבד, זה כמו בדברים, נכון? באופן כללי, ויקרא יותר דומה לדברים, יותר דומה לשמות, יותר דומה לדברים, נכון? במובנים מסוימים, תכף נראה באיזה מובן, לא. לא תעבוד בו עבודת עבד. הלאה, מה הדבר הנוסף הדרמטי שאולי מבדיל בין שמות לבין, בפוד, בין שמות ודברים לבין ויקרא, מה הדבר הדרמטי? נכון, היציאה ביובל, היציאה ביובל, נכון? זאת אומרת, יש פה יציאה ביובל. עכשיו, אני מזכיר לכם את השאלה שהתלבטנו בה לגבי מתי העבד יוצא, האם זה אובייקטיבי או סובייקטיבי. האם זה שביעית סובייקטיבית לעבד, או שזה שביעית שנת שמיטה. פה ברור מה הכוונה. נכון, פה ברור שהיובל הכוונה לאובייקטיבי. נכון, שנת היובל היא שנה, וקראתם דרור בשנה היא בשנת היובל. כלומר, פה העבד, פה בוודאי העבד יוצא לחופשי, בשנה אובייקטיבית של היובל, וממילא מה זה אומר? זה אומר שהוא יכול לצאת גם, יוצא שהוא יצא גם אחרי שנה, שנתיים, שלוש, שהוא עבד, נכון? אם בדיוק יוצא העבד, מתחיל את העבדות שלו בשנה 48, אז בשנת ה-50, אחרי שנתיים, הוא יוצא לחופשי. בסדר? אחד. שתיים, יש פה אפילו לכאורה סתירה לשמות ולדברים יחדיו. מה הסתירה לשמות ודברים? דין? איזה דין שיש בשמות ודברים שאין פה? א', 6 ו-7, לא מופיע, אתה צודק. כאן נראה שהעבד בכלל לא יוצא ב-6 וב-7. זאת אומרת, הוא לא יוצא בשביעית, הוא יוצא רק ביובל. אם היה לנו רק את הפרשייה הזאת, היינו אומרים, מתי עבד עברי יוצא ביובל? אם התחיל בשנה הראשונה, נדפק, יש לו 49 שנים. אם התחיל בשנת ה-48-49, הרוויח. בסדר? אין יציאה בשנה השישית ובשביעית, נכון, מתן מצד אחד. מצד שני, מה גם אין פה? איך? דין עבד נרצה. דין עבד נרצה, וכאן במובן הזה אפילו יש סתירה לכאורה.
נכון? בדין עבד נרצע בין מה שמופיע בשמות ודברים. למה? כי מה כתוב בשמות ובדברים? עבד עולם ועבדו לעולם, נכון? ומה מופיע ביובל, לכאורה שיוצא ביובל. נכון? איך פותרים חז"ל את זה? עולמו של יובל. זאת אומרת, נכון, עבד עולם, אם עכשיו אני רצעתי את אוזנו של עבדי, אז כמה שנים הוא נמצא, עבדו לעולם, עולם הכוונה עד היובל. בסדר? זה המשמעות שבכך לפתור, אבל אתם בוודאי מרגישים שיש פה אווירה אחרת, מנגינה אחרת, כן? ממה שמופיע. מצד אחד זה יותר דומה לדברים, מצד שני זה מאוד מאוד שונה משמות ודברים ביחדיו. זאת אומרת, אפשר לשים את ויקרא מצד אחד ביחד עם דברים אל מול שמות, במובנים מסוימים שתכף נסביר אותם, ואפשר מצד שני לשים את ויקרא בנפרד אל מול שמות ודברים. בסדר? בואו קודם כל נבדיל בין ויקרא לבין שמות ודברים, אחר כך נבין למה היא גם דומה לדברים, כן? מה בעצם הסיפור, העניין בספר ויקרא? מה הסיפור שם בפרשת בהר? מה הסיפור? מה העניין הזה של שחרור העבדים? למה הוא קשור? למה? חזרה למשפחה, נכון, מוזכר שם המראי של משפחתו ולחזותו תשובו, אבל בסוף, מה המוקד של הדבר הזה? מתן, תרים את היד? יפה. כן? נכון, הראית מאלוהיך, עכשיו אנחנו נדבר רגע על הדבר הזה, מה זה שנת היובל? ושוב, גם זה דורש שיעור שלם, נגיד את זה ממש בקצרה, מה זה שנת היובל? נדמה לי שיצא לי להגיד את זה כמה פעמים. שנת היובל היא סוג, אם נגיד את זה במילה אחת, או בכמה מילים בודדות, שנת היובל היא סוג של שנת המלכת הקדוש ברוך הוא. ממליכים את הקדוש ברוך הוא בשנת היובל. זאת אומרת, היובל, התפקיד של היובל, תפקיד של השופר, כן, הוא שופר המלכה. נגיד את זה ממש בשני משפטים בודדים כדי לסבר את האוזן, כן? אנחנו יודעים שהשנה הזאת נקראת שנת היובל, על שם השופר. זה קצת מוזר, נכון? יש שלוש מצוות בשנת היובל. יש להעביר שופר תרועה ביום הכיפורים, נכון? יש לשחרר את העבדים, קראתם דרור, ויש איש של משפחתו ולאחוזתו תשובו, השבת הקרקעות, נכון? עכשיו אם הייתי שואל אתכם מה התפקיד של השופר, לכאורה התפקיד של השופר זה להכריז, הגיע השנה, תשחררו את העבדים. תפקיד של השופר הוא רק להזכיר לעשות את המצוות העיקריות, שהן שתי המצוות, שחרור העבדים והחזרת הקרקעות, אבל באופן פרדוקסלי השנה הזאת נקראת שנת היובל, יובל היא כבר בתורה, היא נקראת יובל, היא נקראת על השופר. אני תמיד אומר שמשל למה הדבר דומה לקרוא ליום הזיכרון לחללי צהל, יום הצפירה. נכון? זאת אומרת, זה כאילו, זה אין לזה, הצפירה היא לא התוכן, הצפירה היא רק התזכורת. אז לקרוא על היובל, אלא מה? כנראה שצריך להגיד שהיובל לא רק שהוא לא רק תזכורת, אלא במובן מסוים צריך להפוך את התמונה, את הקערה על פיה, ולהגיד, היובל, השופר, היובל נקרא, השופר נקרא יובל, הוא המצווה העיקרית. למה? כי שופר התפקיד שלו זה המלכת השם. ומאחר שהמלכנו את ריבונו של עולם, מזה עכשיו נובעות שתי המצוות האחרות. למה? כי אם המלכנו את ריבונו של עולם, למה צריך לשחרר את העבדים? מה הנימוק שניתן את התורה לשחרור העבדים ביובל? כתוב, מה הנימוק? כי עבדיי הם עבדים שלי. מה הנימוק שהתורה נותנת להחזרת הקרקעות? כי לי כל הארץ. זאת אומרת, אם ממליכים את הקדוש ברוך הוא, אז צריך לשחרר את העבדים, כי לא יכול להיות שיהיה אדון, ואם ממליכים את הקדוש ברוך הוא, אז לא יכול להיות שבעלי הון יחזיקו קרקעות שניתנו בנחלה לאנשים אחרים, והם איבדו אותם בגלל שלא היה להם כסף, ולכן הנחלות חוזרות למי שהקדוש ברוך הוא נתן להם, כי הארץ שייכת לקדוש ברוך הוא, ולא בעלי ההון שצברו קרקעות. וממילא, אנחנו מבינים את רעיון מצוות שחרור העבד ביובל, כרעיון אחר לגמרי ממה שראינו בשמות ומה שראינו בדברים. זה לא הטבת התנאים הסוציאליים של העבד מצד אחד, שמות, וזה לא אחווה וסולידריות כי אחיך הוא בדברים, אלא מה זה? כי עבדי הם. כלומר, מוסד העבדות במובן מסוים נשלל מתוך נקודת המבט שאומרת שהקדוש ברוך הוא אדון, לא יכול להיות עבד. לא יכול להיות עבד. עכשיו, מה זה אומר? לכן, מה זה אומר? לכן, לא יכול להיות דין עבד נרצע, הוא לא יכול להופיע ביובל. למה הוא לא יכול להופיע ביובל? כי מה פותר עניין דין עבד נרצע? הוא פותר את
הוא יכול לפתור, האם הוא יכול לפתור את התנאים הסוציאליים של העבד? הוא יכול לפתור, למה? כי העבד אומר, תקשיבו, תודה שנתתם לי את הזכות להשתחרר, לא רוצה, רוצה להישאר, טוב לי להישאר, מצוין, אם אתה רוצה, בבקשה, אתה לא חייב ליטול את התנאי הסוציאלי הזה, את ההטבה הסוציאלית, אתה יכול לוותר עליו. בדין אחווה, בין אחים, זה פותר הבעיה, עבד נרצה, פותר את הבעיה. עבד נרצה. למה? כי הוא אומר, אני לא מרגיש שאני עבד שלו, אני מרגיש שאני בן בית אצלו, רוצה להישאר אצלו. מצוין. פתרנו בשמות ובדברים. אבל האם דין עבד נרצה, האם העובדה שהעבד רוצה לעשות את זה, האם זה פותר את הבעיה? אתם פתורים מלהקשיב, אתם מכירים את זה. האם זה פותר את הבעיה? האם זה פותר, נועם, אולי אני אגיד את מה שאמרת. כן. האם זה פותר את הבעיה? האם זה פותר את הבעיה של כי עבדי הם? זה לא פותר את הבעיה. ההפך, זה חותר תחת הבעיה. גם אתה העבד לא יכול לבוא ולהגיד עכשיו, אני רוצה להישאר עבד. מה פתאום? רק ריבונו של עולם אתה יכול להישאר עבדו. זהו. ולכן דין עבד נרצה לא מופיע בויקרא. הוא מופיע בשמות, הוא מופיע בדברים, אבל הוא לא יופיע בויקרא, כי נקודת המבט שם היא נקודת המבט של כי עבדי הם, ולכן לא יכול להיות שם עבד נרצה. מה עשו חזל עם זה? הרי חזל באו ואמרו, נו, אבל יש עבד נרצה. בסדר? נכון? יש עבד נרצה, אדם יכול. אלא מה? שני דברים. אחד, הגבילו את זה עד היובל. זאת אומרת, נכון, יכול להיות עבד נרצה, אבל היובל מנצח גם עבד נרצה, כי עבדי הם. שתיים, רבן יוחנן בן זכאי בירושלמי נותן משמעות לרציעה, נכון? הדרשה המאוד יפה של רבן יוחנן בן זכאי, נכון? שמה הוא אומר? האוזן ששמעה בהר סיני, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך... כן, אשר הוצאתיך מבית עבדים, כן? האוזן ששמעה את זאת, שעכשיו אומרת, ובכל זאת אני רוצה להישאר עבד, היא צריכה להירצה. זאת אומרת, מה רבן יוחנן בן זכאי אומר? הוא מכניס לתוך דין עבד נרצה את המנגינה של ויקרא. והוא אומר, בעצם יש פה סוג מסוים, אתה מביא את העבד אל הדלת, ואומר לו, בבקשה, אתה יכול להחליט אם אתה הולך או לא, למה הגישו אל הדלת? אתה מביא אותו למקום שאתה אומר לו, אני משחרר אותך, בבקשה, אתה בדלת. אתה רוצה ללכת או לא? עכשיו אם הוא נשאר, רוצים את אוזנו. ורציאת האוזן, כן, רציאת האוזן, המשמעות שלה, לפי רבן יוחנן בן זכאי, זה סוג של עונש מנקודת המבט של בהר. בשמות ובדברים זה לא עונש, כי בשמות ודברים זה זכות אלמנטרית של העבד להגיד אני מוותר על הזכות הסוציאלית או שטוב לי אצלו. אבל בויקרא, נקודת המבט של ויקרא, זה סוג מסוים של עונש, כן? ולכן בנקודת המבט של ספר ויקרא, אני רוצה להגיד עוד משפט אחד על הדבר הזה. במחילה, אני חושב שהשוואה הזאת יש בה משהו שהוא מרומם את התורה, ופה גם נגיד דברים, נזכיר דברים שנועם אמר. הדין הזה של האוזן מופיע בחלק מהחוקים של אותה התקופה, חוקי המסופוטמי, מה שמכונה חוקי חמורבי, אבל הוא מופיע באופן אחר. ושם כך הוא מופיע ממש הפוך. עבד שאומר לאדונו, אני לא רוצה להיות עבד שלך, לא רוצה להיות עבד שלך, מורד באדונו, אומרים החוקים האלה, כן? נועם, אתה זוכר איזה מספר חוק זה? זוכר? לא זוכר. נדמה לי, זה לא היה רש פי בית? נדמה לי, לא זוכר. לא משנה, אבל בכל מקרה, כתוב שם בחוק הזה שקורטים את אוזנו. העונש שלו, שהאוזן שלו נחרטת, ומעטה כל פעם שהוא יסתובב בעולם, ידעו שזה עבד שמרד באדונו. עכשיו, במובן מסוים, מה עושה התורה? כמובן, א', אין קריטת אוזן, זה רק רציעה, זה רק סימן, אבל מה התורה עושה? התורה במובן מסוים מעדנת את זה והופכת את זה, ואומרת, לא, לא עושים את זה לעבד שלא רוצה להיות עבד. הפוך, עושים את זה לעבד שלא רוצה להיות בן חורין. אז עושים לו את זה. ונועם רצה להגיד אפילו במובן מסוים, שאולי זה ממש דומה, שכאילו עבד שאומר אני רוצה להישאר אדון, מה הוא בעצם אומר לריבונו של עולם? עבד שאומר אני רוצה להישאר אצל האדון, מה הוא בעצם אומר לריבונו של עולם? לא רוצה להיות עבד שלך, רוצים את אוזנו, כן? שזה ממש דומה כאילו למה שנעשה. אבל במובן העמוק מה שיש פה, בעצם דין עבד נרצה בספר ויקרא חותר תחת האמירה, אני שייך לך, ריבונו של עולם. ואם כן, במובן מסוים,
נשללת העבדות בפרשת בהר לעומת משפטים כמו דברים, ולכן היא דומה לספר דברים, לכן לא תמכור, לכן זה משנה שכר שכיר גם בויקרא, ולכן לא תרדה בו גם בויקרא, ולכן אימך גם בויקרא, אבל לא מאותו טעם. כלומר, אם אני מסכם מה יש לנו פה ובזה נסיים, אם אני מסכם בעצם יש לנו שלוש התייחסויות, ואפשר לראות את זה אפילו באופן מובנה, הולך ונבנה. בספר שמות ההתייחסות למוסד העבדות היא התייחסות לגיטימית, אפשר לקנות עבד, מותר לך לקנות עבד, מותר לך להחזיק אותו, אבל תיטיב את תנאיו הסוציאליים, תוציא אותו בשביעית. אגב, שכחתי להגיד, האב האמינה שלהגיד שהוא יוצא בשביעית האובייקטיבית, לוקחת את דין עבדות יותר לספר ויקרא, כמו ביובל, זאת אומרת להגיד, כי אתה יוצא בשביעית האובייקטיבית, האב האמינה להגיד את זה, כי זה חלק, לא מהתנאים הסוציאליים, זה חלק מהעמידה מול הקדוש ברוך הוא. בסדר? כמו ביובל. זה לא נפסק כך להלכה, אבל זה אולי המשמעות של לחשוב האם שש שנים והשביעית זה אובייקטיבי וסובייקטיבי. אבל אני מסכם. ואני אומר, בספר שמות מוסד העבדות מוצג ברמה הראשונה כלגיטימי, כאפשרי. אבל אם הטבת התנאים הסוציאליים של העבד יצא בשביעית ואי אפשר להחזיק אותו לעולם, אלא אם כן הוא בוחר בזה. ואז אתה עושה לו דין עבד נרצע. זה שמות. ואז עוברים לויקרא. ומה קורה בויקרא? ויקרא, התורה שוללת, השם יתברך שוללת מוסד העבדות. מאיזה טעם? מהטעם של כעבדי הם. לא יכול להיות מוסד עבדות. אני לא מוכן שבעם ישראל יהיה מושג כזה שנקרא עבד. לא מוכן שיהיה דבר כזה. למה? כעבדי הם. איך זה יבוא לידי ביטוי? בשחרור ביובל. איך זה יבוא לידי ביטוי? בזה שאין דבר כזה דין עבד נרצע. איך זה יבוא לידי ביטוי? שזה משנה שכר שכיר, הוא רק שכיר. זה בויקרא. מה קורה בדברים? בדברים, התורה ממשיכה, השם יתברך ממשיך את המגמה של ויקרא, ושולל את מוסד העבדות גם בספר דברים, כמו בויקרא, ובמובן הזה יש דמיון בין ויקרא לבין דברים, אבל הוא שולל אותו לא מאותו הטעם של ויקרא. בויקרא זה נשלל מהטעם של כי עבדי הם. בדברים זה נשלל מהטעם של כי אחיך הוא. אם הוא אח שלך, לא יכול להיות שתתייחס אליו כעבד, משנה שכר שכיר. במובן הזה הוא יהיה דומה דברים לויקרא. אבל במובן אחר הוא יהיה דומה לשמות, כי הטעם הוא לא טעם של כעבדי הם. ולכן יכול להיות דין עבד נרצע, כי גם מבחינת הסולידריות, אם העבד בא ואומר אני רוצה להישאר, הוא יכול להישאר. ואם כן יש פה איזושהי התייחסות מורכבת שהיא מספרת לנו שהשם יתברך, בכלל היא מספרת לנו משהו על האופן שבו הקדוש ברוך הוא נותן את התורה. התורה ניתנת בתוך מרחב שבו יש מציאות, שבו יש תופעות. והתורה באופן הדרגתי לפעמים מרוממת את האדם בצורה מובנית, מרוממת את האדם אל מול התופעה הזאת למקום גבוה יותר, שהוא יכול להיות הדרגתי, שבתחילה היא רק מעדנת אותו, ובסופו של דבר באופן מהותי היא שוללת אותו. עד כאן.